אל תשים את זה ליוטיוב. פשוט שמור את זה. טוב. או שתמחק. הוא משחק עם באבל. עם באבל הטובה שבינתיים הוא קיבל אותה אין לנו ממדים. חיים. קיבל אותה ממדים. זה הגיוני. ואנחנו מנסים לנצח כמה שיותר טוב. ככה שהוא עכשיו הפעיל את האולטי והזה שלו הצליח. עכשיו הוא מחכה לחברו הנאמן שיעזור לו והוא ניצח. טוב, אז אם אתם אהבתם את הסרטון נא לשים סאב ולייק. אתם רוצים עוד אחד? אז בואו נמשיך. טוב, נדיר במיוחד. טוב, גם אני רציתי בסדר. אבל שתקלו כמה גביעים. זה מטורף. הוא הצליח רק ביום אחד. השחקן הזה. השחקן הזה. כזה טוב. יאללה, אנחנו מצפים למשחק שמנצחים בו. פשוט זה גאון. אם אתם רוצים גם להצטרף, תעקבו אחרי הראל 10. וגם אם אתם רוצים היום ערוץ יוטיוב, נכון, יש לכם ביוטיוב, תלחצו על הפלוס ואחרי זה נותן לכם סרטון. ובשביל לעשות את זה אתם צריכים להיות מוכשרים. אז הנה הוא במשחק בלי יותר הרבה חברות. אני לא כזה יוטיובר מוצלח, אבל טוב, אפשר להגיד. יופי. גם הדבר הזה לא הוריד לו הרבה דברים, הרבה חיים. הוא אשכרה. שתקלו. זה מטורף. ניצחון. Let's go. Let's do it. Let's do it. טוב, אנחנו נעשה עוד סרטון. יאללה ביי.